רוב האנשים יעידו עד כמה הוא אדם קל ולא דרמטי. הם אוהבים אותו כי הוא תמיד מחייך, מפייס, מסתגל, זה שאפשר לסמוך עליו ואף פעם לא נכנס לפינות עם אף אחד. אם רק היו יודעים עד כמה כעס מבעית אותו. כמו הרבה ילדי סנדוויץ' הוא היה משכין השלום במשפחה שלו. הוא למד להיות כזה עוד לפני שלמד מה הוא באמת מרגיש. עד היום אמא שלו מספרת איך נעמד בינה לבין אביו כשהיה בן 2.5 והתחיל לשיר Happy Birthday to you. זה הצחיק אותם כל כך עד שהפסיקו לריב. הוא לא זוכר את זה, אבל הגוף שלו זוכר. כמו את כל הפעמים שבהם שום ניסיונות הצחקה או Happy Birthdays לא גברו על הצעקות בבית. ואת הפעם ההיא שנהדף לרצפה, כנראה בטעות, ואת הכאב החד בראשו, ואת השקט המצמית אחרי הכעס הגדול.